שנתי, וחשיפו את התלמידים והתלמידות של בית הספר. אז אני אזכיר לכם מה זה חוק האפליה. חוק איסור אפליה במוצרים ושירותים יצא בשנת 2000 ומטרתו לקדם את השוויון ולמנוע אפליה בכניסה למקומות ציבוריים ובהספקת מוצרים ושירותים. אוקיי, אז בזמן האחרון מדברים על שינוי החוק. לבעלי עסקים יהיה אסור להפלות אנשים, אלא אם זה נוגד את אמונתם הדתית וערכם. כל מי שרוצה או כאילו רוצה לדבר, הוא רוצה לדבר, אוקיי, ועדיין הוא נרשם, יכול להגיע לאלה שטיינברג, לרשם, יש לנו פרופסור. יאללה חברים, שתפו פעולה, אנחנו רוצים דעות, אנחנו רוצים לדברו, שתעלו, שתגידו את זה. אנחנו בעצם מדברים, אנחנו מדברים על הזכות לשוויון. חשוב מאוד להבין במה עוסקת הרפורמה או ההפיכה, תלוי כל אחד איך שהוא קורא לה, בניטרול כוחו של בית המשפט העליון, שזה דבר מאוד מסוכן, כי הוא הבלם האחרון שנשאר להגנה על זכות האדם והאזרח בישראל. תודה. ואני נגד החוק החדש, כי ואהבת לרעך כמוך, אין דבר כזה לא לקבל מישהו ולא להכניס מישהו רק כי הוא כאילו לא כמוך וכי אתה לא מאמין בדברים שלו. אני נגד אפליה, הכי טבעי להגיד אנחנו נגד אפליה וזה נכון, אבל חשוב להבין שזה דיון מורכב, שלפעמים אנשים שמפלים, אם אנחנו לא נבין מאיפה הם באים ולמה הם חושבים שהם נפגעים, הדיון הזה לא ילך לשום מקום. אני יודעת שיש חוקים מסוימים שאני צריכה לכבד אותם, אם אני מכבדת בן אדם. זה הבדל מאוד גדול מאשר אתה מראש פוסל אותי כי אני עלולה לעשות משהו. לא תעזור לבן אדם כי הוא, ערבי, כי הוא חרדי ודברים כאלה, זה לא עובד ככה כאילו. ובדיוק, דרך ארץ קדמה לתורה, זה להתחיל לעשות את הנשים. מרגע שיש לכם זכויות שאפשר לקחת אותן, הן ילקחו. שבוע הבא, חודש הבא, שנה הבאה, אם ילקחו. אני חושבת שהחוק הזה לאיסור האפליה צריך לשנות לו את השם לחוק הכפייה. גם לבן אדם יש זכויות, למשל הזכות להגיד לא, גם זו זכות בסיסית. בגלל זה כזה מורכב, כן זה מורכב. אני לא רוצה שיחייבו אותי בחוק לעשות משהו שהוא נוגד לערכים שלי, לאמונה שלי. זה פוגע בך בדברים שהם כאילו מה זה שוליים, אבל אפשר להבין שהם... מה הזכויות שלך? לא להכניס בן אדם כי הוא הומו, נו, מה זה שטויות זה? רגע, רואי, נו, מה, רונה? מה נכון, רונה? קודם כל, אני כאילו גם מסכים וגם לא מסכים. אני כן מסכים עם זה שבעל עסק יכול להחליט, נגיד, כאילו מי ייכנס, תלוי איזה. ואני מאמין גם שנגיד עכשיו בא מישהו, נגיד לסביות, באות להדפיס משהו במקום של צילום, כאילו של בית דפוס וזה, אני כן מאמין ש... שמי שדתי, כאילו דווקא חרדי, יכול להגיד לה שהוא לא מסכים, כאילו אני לעשות את הקרזות וזה לחתונה או משהו של, הלהט"בים וזה. אני אישית נגד החוק בגלל שכל אדם הוא אדם וזה לא משנה מה, מאיזה מגדר הוא ומה המין שלו ומה הדת שלו, ולדעתי כל אדם צריך למכור לאדם אחר כי הוא אדם. אני חושב שזה חוק לא טוב, זה מוביל לאי שוויון במדינה, יגרום לאנרכיה ויגרום לדיקטטורה במדינה. הדבר הכי חשוב בקהילה זה שוויון. אני חושבת שזה חוק לא טוב, שפוגע בזכויות האדם. אני לא בעד, לדעתי כל האנשים, לא משנה דת, מין, צבע, אור, הכל. כל אדם הוא שווה, אתה לא יכול להפלות מישהו בגלל שהוא לא דומה לך. סיימנו כעת שבוע של פעילות ברוח משאלה, הדוגלת במודעות שוויונית, האחד למען השנייה. התחלנו את השבוע בבוקר טוב אשל ובשיעורי חינוך שעסקו בנושא שוויון זכויות, ובסוף השיח על משאלה הם גם חתמו על אמנה חברתית. זה היה מאוד מרגש, ואז הגענו לבמת האייד פארק, ולדעתי זה באמת המהות של הדמוקרטיה, לתת גם למורים וגם לתלמידים ולכל מי שרוצה במה לדבר, להביע את דעתו בשיח פתוח ופלורליסטי.